ועכשיו הגיע הזמן יונתן גפן, התשובה הישראלית לבוב דילן, השאלה הישראלית לשחר חסון. זה פאנק שלו במקור, מתוך מופע חדש עם השם המעולה יונתן גפן הייחוד, יונתן! אני קצת מתרגש. כבר שכחתי מה זה לעמוד ככה ממש מול קהל עם פרצופים ולא איזה פרצופים מרוטשים בפייסבוק. והנה, כמו שאתם יכולים לראות, גם אני התאחדתי. התאחדתי. חדש מאוד בשבילי להיות מאוחד כזה. ותאמינו לי שלא פחות מהאיום האיראני מאוד מאוד מפחיד אותי האיחוד של דץ ודצה. נושאים כאן דץ. בגלל הפסטיגל, כשוד הילדים הגדול. עוד פעם, דץ ודצה מאוחדים. הנאו-דצים. ואלוהים יודע שהייתי יכול להישאר בבית, לטפל בגינה האורגנית שלי, לכתוב את הטור שלי במעריב, ולחכות מי סגר קודם, אני העיתון. אבל זה משהו דחף אותי, כאילו, לשוב לבמה אחרי הפסקה אולי של 5 או 6 שנים. חזרתי לבמה כי יותר מדי אנשים בסדום שאלו אותי, תגיד, מה זה לא רואים אותך, יוני? וזה בזמן שהם רואים אותי. הם מתכוונים למה הם לא רואים אותי בדבר עצמו, בטלוויזיה. מצייס גם איזה שטות בטוויטר. מישהו שאתה יכול כל בוקר בפייסבוק להטריד אותו שיהיה לך יום קסום. אני בן 65, עד היום לא יצא לי לראות יום קסום. וכמובן שהם הכי רוצים לראות אותי מושפל באח הגדול. האח הגדול זו תוכנית שמנסה להביא כל פעם איזה חריגים חברתיים חדשים. כבר הכניסו הומו, עיוור, זונה, נחש, צב וגמד. אבל כל פעם צריכים להפתיע עם משהו חדש. אז חשבתי שזה לא רעיון לגמרי רע להכניס לבית האח הגדול רוצח סדרתי. בלי להגיד שום דבר לדיירי הבית. זאת תהיה התוכנית הכי קצרה בעולם. וגם תסלחו לי הדבר המטריד הזה. כל האבולוציה בשביל זה. כבר יותר מ-10 שנים אני תקוע עם המכשיר הקטן הזה, ועד עכשיו לא יצא לי ממנו שום דבר טוב. זה מכשיר ששקרנים ומלשינים. ואני לא רוצה לחשוב מה היה קורה עם המכשיר הזה, היה מומצא בשנות ה-30 של המאה שעברה. אתם רואים את הסמסים של הנאצים? אר יבול. הייתי 3 יהודים, דנקשיין. סמייל עם שפם קטן. וככה בגיל 60 ומשהו אני הרגשתי שזה קרה וזה בלתי הפיך. אני אפליקציה. וגם אם אני נפגש בקפה עם אישה נחמדה יחסית לעונה, כמה גבר זקן מגמגם עם איזה בעיית אלכוהול קטנה, יכול להיות מעניין כשעל השולחן שלה מונח הכל זה. אני רק עוד אופציה. אני האפליקציה הכי אפורה שאפשר גם בלעדיה. יש, הודעה נכנסת. איזה פקציה שאני בורח ממנה בהצלחה 20 שנה, שולחת לי ב-2 בלילה, סמיילי. ומה אני אמור לענות על סוגריים ושתי נקודות? ולחשוב שפעם היית יכול להתחיל עם בחורה בלי SMS, ולהגיע למיטה שלה בלי GPS. מסכן הגבר של זמננו, שהוא רק מנסה להזדקן בחן, ולא נעים לו לסנן. לא רק שביקשו ממנו להתחבר לצד הנשי שלו, גם חיברו אותו למכשירים. וגם... גם כשהוא יוצא מהבית, הוא עדיין תקוע עם הנייד המזדיין שלו כל הזמן. והמקומות היחידים שבהם הוא יכול להרשות לעצמו להיות מנותק, הם המקומות הקדושים, ההולכים ומתמעטים, המקומות שאין בהם קליטה.